שלום גבירותיי רבותיי, אנחנו ממשיכים את המפגשים שלנו. היום יש לנו המפגש השישי. כפי שהבטחתי לכם, אנחנו נדבר על החלק השני של ממן 13. זאת אומרת, אנחנו נסיים היום את כל מה שנוגע בחלק החשמל, בחלק החשמל של פיזיקה. אנחנו במפגש הקודם דיברנו על אלקטרוסטטיקה ומעגלים, שזה אפשר לכם כבר לפתור שלושה תרגילים מתוך חמישה שבממן 13, וכרגע אנחנו נדבר על החלק השני שזה מגנטיות, ובזה אנחנו נסגור את העניין. הנושא של מגנטיות למעשה מורכב מארבעה נושאים. הנושא הראשון זה שדה מגנטי והכוח שהוא מפעיל על מטען בודד או על תיל עם זרם. הנושא השני זה יצירת שדות מגנטיים על ידי תיל עם זרם, על ידי סליל, על ידי סילונית או על ידי כדור הארץ. הנושא השלישי זה השראה אלקטרומגנטית, כלומר איך אנחנו יכולים לקבל את הזרם החשמלי מתוך השדה המגנטי, והנושא הרביעי זה מעגלי זרם חלופים. אנחנו כמובן לא נוכל לסגור את כל הנושאים היום, אתם תצטרכו חלק ניכר מזה ללמוד לבד. מה שאנחנו נעשה היום זה מה שיותר רלוונטי לממן שלכם וגם למבחן. אנחנו נדבר בעיקר על יצירת שדות מגנטיים על ידי מולכים שונים ועל השראה אלקטרומגנטית. את שאר הדברים, לצערי, אני לא יוכל ללמד פה, ותצטרכו להשלים את זה בבית. ובכן, אנחנו מתחילים. אנחנו נתחיל לדבר כרגע על השדה המגנטי. נוח לדבר על השדה המגנטי בהשוואה עם השדה החשמלי. צריך לומר שהשדה החשמלי הוא זה שנוצר סביב מטען חשמלי, זה שדיברנו עליו בשיעור הקודם שהיה שלשום. אמרנו שסביב כל מטען חשמלי נקודתי שורר שדה חשמלי, ואם אנחנו מכנסים לתוך שדה חשמלי מטען אחר, זה מה שנקרא מטען בוחן, אז המטען הבוחן חווה כוח, וכוח זה הוא בעצם כפוף לתבנית שאתם רואים אותה פה, שהיא אומרת שהכוח החשמלי שפועל על מטען בוחן המצוי בתוך שדה חשמלי כפוף לתבנית Q כפול A, זאת אומרת הוא נמצא בקשר ישיר לעוצמת המטען הבוחן שזה Q ועוצמת השדה החשמלי במקום. כאשר עובר המטען ממקום למקום ועוצמת השדה משתנה, אז בהתאם הכוח החשמלי שפועל עליו משתנה גם הוא. דבר דומה מתרחש בתוך שדה מגנטי. פה אנחנו, אתם רואים בתרשים שדה מגנטי שנוצר על ידי מגנט פרסה בין זרועותיו. השדה המגנטי שנוצר בין זרועותיו של מגנט פרסה בדרך כלל הוא שדה אחיד, זאת אומרת עוצמתו זהה בכל מקום. והשדה המגנטי, בדומה לשדה החשמלי, גם מסוגל להפעיל כוח על מטען חשמלי נקודתי, על מטען בודד. אבל יש פה שוני מסוים. כמו במקרה של שדה חשמלי, הכוח תלוי בעוצמת השדה המגנטי שאותה מסמנים ב-B, לעומת עוצמת שדה חשמלי שאותה מסמנים ב-A, ותלוי בגודל המטען החשמלי שמצוי בתוך השדה, אבל פה יש גורם נוסף שמשפיע על הכוח, זה גורם שזה מהירות תנועת המטען החשמלי בתוך השדה המגנטי. במקרה של שדה חשמלי, המטען הבוחן שמצוי שם, לא משנה אם הוא זז או לא זז, אם הוא כן זז, אז באיזה מהירות הוא זז, זה לא משנה, זה לא משפיע על הכוח שפועל עליו.
לעומת זאת, בשדה המגנטי, המהירות של המטען שמצוי בתוך השדה כן משפיע על הכוח שפועל עליו. כך אם המטען החשמלי נמצא בתוך שדה מגנטי ולא זז, אז הוא לא חווה כוח מגנטי בכלל. כדי שעל מטען בוחן המצוי בתוך שדה מגנטי יפעל כוח, המטען חייב לזוז ביחס לשדה המגנטי הזה. אוקיי. וזה בא לידי ביטוי בנוסחה שאתם רואים פה בשדה הצהוב. היא כוללת את הגורם, את המהירות של המטען, ושימו לב, היא כוללת גם את המכפלה הוקטורית, כלומר כפל קרוס. מה המשמעות של כפל קרוס? אם אנחנו נתייחס למוסחה הימנית שבה מתואר הכוח החשמלי שפועל על מטען בוחן בתוך שדה חשמלי, אין שם כפל קרוס. יש שם מכפלה של וקטור בסקלר. אוקיי. מה זה אומר? זה אומר שהכוח החשמלי שפועל על מטען בתוך שדה חשמלי, הוא מכוון עם וקטור עוצמת השדה במידה והמטען חיובי, או נגד וקטור עוצמת השדה במידה והמטען שלילי. אבל במקרה של שדה מגנטי, הסיפור קצת מורכב יותר. מכפלת קרוס אומרת לנו שווקטור התוצאה V קרוס B הוא מעונך לווקטורים המוכפלים. זאת אומרת, אם וקטור V מכוון בכיוון הזה, אוקיי, הוא נמצא במישור המגנט, וקטור B מעונך אליו וגם הוא נמצא במישור המגנט, אז וקטור המכפלה, וקטור כפל, וקטור מכפלת הקרוס, וקטור הכוח הוא מעונך לשני אלה. אוקיי. זאת אומרת, יש לנו פה מצב כזה כפי שמסורטט לכם בספר. אחת האצבעות זה וקטור המהירות, שנייה זה וקטור עוצמת השדה, והאצבע השלישית זה וקטור הכוח. זאת אומרת, וקטור הכוח תמיד מעונך לכיוון התנועה ומעונך לכיוון עוצמת השדה. אוקיי. זאת אומרת, אם יש לנו מטען זז בכיוון אחד, אז הכוח המגנטי בהכרח יסיט אותו הצידה, לא יעיס ולא יעט אותו. הוא תמיד יפעל במעונך אליו. זו התכונה של השדה המגנטי. עכשיו אנחנו לא נדבר, עקב חוסר הזמן, אנחנו לא נדבר על כוחות שפועלים על מטענים בודדים, אנחנו נעבור ישר לכוח מגנטי שפועל על תיל עם זרם שמצוי בתוך שדה מגנטי. אם בתוך שדה מגנטי מצוי תיל עם זרם, אז תחשבו מה זה תיל עם זרם. זרם זה תנועה ממשית ומדומה של חלקיקים חיוביים. אם מדובר במוליך, נגיד במוליך מוזלי או במוליך גזי, אז תנועת המטענים החיוביים היא ממשית. שם באמת היונים החיוביים זזים עם כיוון עוצמת השדה החשמלי. אם מדובר במוליך מוצק, אז תנועת המטענים החיוביים היא מדומה, היא וירטואלית. מה שזז שם בפועל זה אלקטרונים שנעים נגד וקטור עוצמת השדה החשמלי. אבל אנחנו חושבים לשם נוחות שמי שזז זה המטענים החיוביים נגד תנועת האלקטרונים. כשאנחנו בהמשך נדבר על זרם, אז אנחנו נתכוון לתנועה של מטענים חיוביים נגד עוצמת השדה החשמלי. למרות שהתנועה הזאת מדומה, אנחנו נתייחס אליה כאילו היא אמיתית. אוקיי. עכשיו תחשבו כך, אם יש לכם סדרה של מטענים, לא סדרה, שטף של מטענים, מיליוני מיליארדים של מטענים החיוביים שנעים כולם באותו כיוון, אז על כל מטען יפעל זרם שכיוונו הצידה, אז למה זה יגרום? זה יגרום לכך שהמוליך שכולל את המטענים החיוביים שזזים בעקבות הפעלת הכוח המגנטי הוא יוזז הצידה. אני אראה לכם את הניסוי שקורא
מתאר את זה, אני מקווה שזה... So I have here a large magnet, south pole, north pole, so the field is pointing up, and then I have a big... מההתחלה. So I have here a large magnet, south pole, north pole. עכשיו אני מראה לכם, יש לכם פה מגנט פרסה, פה. יש לכם תיל ישר, חוט ישר, אוקיי? החוט הזה מחובר למקור מתח כדי שיזרום שם זרם, הוא נקרא התיל המוזרם לשם קיצור, וכאשר הזרם יזרום, כאשר יופעל המתח והזרם יזרום, אז החוט הזה יתחיל לנוע הצידה, תראו את זה בבקשה. So the field is pointing up, and then I have a big, well, copper tube, which is connected to the wires here and there. When I connect these here, electricity will flow through this guy, through the red, through the copper tube, and then up through ground, and then back home. So we'll have electricity flowing this way, magnetic field pointing up, we expect a force inward. And sure enough. Right. עוד הפעם. And sure enough, we get an inward force. Now, if I reverse the direction of the current, we expect an outward force. כאשר משנים את הקוטביות של החיבור, אז התיל בהתאם זז בכיוון הפוך. Get this guy out of the way. And there you see it. Floating there, because now that I've reversed the direction of the current, current is flowing this way, magnetic field. טוב, אז הבנת. עכשיו מה אנחנו צריכים בכל הסיפור הזה לדעת? קודם כל אנחנו צריכים לדעת לחשב את הכוח שפועל על תיל מוזרם, זאת הנוסחה, כאשר I זה עוצמת הזרם, B זה עוצמת השדה המגנטי, L זה אורך המוליך, הנה זה פה, ופי הזווית בין כיוון הזרם לכיוון וקטור עוצמת השדה. בנוסף אנחנו צריכים לדעת לקבוע את כיוון של הכוח, בשביל כך יש כמה שיטות, אחת השיטות הכי פשוטה זה כלל יד השמאל, כדי לקבוע את כיוון הכוח שפועל על המוליך באמצעות כף יד השמאל, אנחנו צריכים לפתוח את כף היד, אתם רואים הכל הפוך, זה יד השמאל שלי, אוקיי? עכשיו אתם מניחים את כף היד כך ש קווי השדה המגנטי נכנסים לתוך קו היד, כיוון ארבעת האצבעות האלה מצביע בכיוון הזרם, ואז האגודל יצביע בכיוון של הכוח. קו כלל קו יד שמאל. אפשר להגיע את זה אל זה באמצעות כלל הבורג, אבל זה מורכב יותר, לכן נוותר על זה. עכשיו אני נותן לכם תרגילון פשוט הקשור לנושא, ואז אנחנו נרוץ הלאה. הסטייל מוליך ישר שאורכו חצי מטר ומסתו 100 גרם, תלוי על שני קפיצים זהים בעלי קבוע 4 ניוטון על מטר. המערכת ממוקמת בתוך שדה מגנטי אחיד שעוצמתו 0.6 טסלה. בהנחת שני הקפיצים מפעילים כוחות זהים, בהנחת ששני הקפיצים מפעילים כוחות זהים בכל מצב, בכל מצב פסיק, חשב, א', מה התארכות הקפיצים בהיעדר הזרם החשמלי בתיל, ב', באיזה כיוון יש להזרים את הזרם בתיל על מנת להקטין את התארכות הקפיצים,
להקטין, זאת אומרת, כדי שהתעל יעלה. גמל, מה חייבת להיות עוצמת הזרם, כדי שהתעל יתייצב במצב שבו התארכות הקפיצים תקטן ב-20%, לעומת זאת שהייתה בסעיף א'. יאללה, לעבודה. נושא השיעור של חלק השיעור זה הכוח המגנטי או כוח מגנטי. אוקיי, אני ארשום לכם את הנוסחות הרלוונטיות. נוסחה אחת זה כוח מגנטי הפועל על תעל עם זרם, שיהיה אלפא, I עוצמת הזרם בתעל, B זה עוצמת השדה המגנטי בו התעל מצוי, L זה אורך התעל, זה תעל ישר, חשוב לציין, אורך התעל הישר, אלפא הזווית בין וקטור עוצמת השדה לכיוון הזרם. אוקיי, ובנוסף כף יד ימין, כלל כף יד ימין, אני אעתיק לכם אותו לכאן כדי שיהיה מול העיניים שלכם. קביעת הכיוון. אוקיי. עכשיו אנחנו, אופס, איפה אני? ומה אני אעשה עם זה? לא. איפה? שנייה. רשמתי את זה במקום במצגת לא נכונה, אבל זה ניתן לתיקון. עכשיו זה במקום הנכון. טוב, עכשיו אנחנו נעתיק את התרגיל. אוקיי, זה התרגיל. עכשיו אנחנו נעתיק את התרשים. מקווה שרואים אותו היטב. עכשיו נעתיק את התרשים בלבד. יצא קצת גדול מדי. אוקיי, ונתחיל לפתור. סעיף א', מה רוצים איתנו בסעיף א', מה התארכות הקפיצים בהיעדר זרם חשמלי, זה תרגיל מכני גרידה. עכשיו בואו נראה מה הולך לנו פה. יש לנו כוח מגנט, לא מגנטי, סליחה, יש לנו את המשקל של התעל, של החוט, שהוא שווה ל-MG. מה שפועל כנגד זה שני כוחות אלסטיים של הקפיצים. הכוחות האלה זהים. נשקף את זה. אופס, אופי.
לא רוצה לעשות פייסט. אוקיי, הכוחות האלה זה הם. אז יש לנו פה כוח אלסטי. ובהיעדר זרם חשמלי יש לנו פה שיווי משקל בין הכוחות, שקול הכוחות שווה לאפס, דש מניוטון, החוק הראשון שלו. אז בכיוון האנכי לאורך ציר Y פעמיים FSP פחות MG שווה ל-0, פעמיים K דלתא L0. למה אני כותב דלתא L0? כי זה דלתא L התארכות בהיעדר הזרם החשמלי מינוס MG שווה ל-0, וההתארכות הקפצים בהיעדר הזרם החשמלי זה MG חלקי 2K שווה מסה זה 0.1, קילו G זה 10, K זה 4, ואז אנחנו מקבלים 0.125 מטר. אוקיי, את סעיף א' פתר. עכשיו סעיף ב', באיזה כיוון יש להזרים את הטייל, להזרים את הזרם בטייל, על מנת להקטן את ההתארכות של הקפצים. אז ברור שכאשר אנחנו מעמיסים את הקפצים במשקל כלשהו, שזה לצורך העניין החוט, אז הקפצים יתארכו, ובמצב הקיים ההתארכות של הקפצים הזאת שקראנו לה דלתא אל אפס. אם אנחנו רוצים להקטין את ההתארכות, אז אנחנו מעוניינים שהטייל יעלה, אז אנחנו צריכים להפעיל את הכוח נגד משקלו. אז אנחנו נרשום את זה, שכדי שהתארכות הקפצים תקטן, הכוח המגנטי חייב להיות מופעל נגד משקל הטייל, כלומר כלפי מעלה. עכשיו אנחנו שוב פעם נעתיק את התרשים הזה, ונפעיל על התרשים הזה את כלל כף יד ימין. זה מיותר, את זה נסתיר שלא יבלבל אתכם. אוקיי, אז יש לנו פה תמונה יפה של כלל יד ימין. אוקיי, עכשיו ננסה להפעיל את הכלל הזה למקרה שלנו. אז קודם כל, סליחה, כף יד שמאל, טעות שלי. אז קווי השדה המגנטי חייבים להיכנס לתוך כף היד הפתוחה. אוקיי. עכשיו תראו כך. אם תסתכלו לפה, אוקיי? אז בואו ננסה משהו. אוקיי, יפה. עכשיו בואו נראה כך. וקטור עוצמת השדה המגנטי מכוון לתוך התרשים, אנחנו רואים את זה. אוקיי, הוא מכוון לתוך התרשים. זאת אומרת, כמו פה בדיוק.
עכשיו הכוח שלנו חייב להיות מופעל כלפי מעלה. כדי שהכוח יהיה מופעל כלפי מעלה, אוקיי? על פי כף, כלל כף יד שמאל, הזרם חייב להיות מכוון ימינה, וזה מה שאנחנו נכתוב. אז אנחנו נעתיק את לא נעתיק, אנחנו נסרטט מחדש את הכוחות, שכדי שהכוח המגנטי יופעל כלפי מעלה, הזרם חייב להיות מוזרם ימינה. Oops. Okay. ואת זה אנחנו נרשום שעל פי כלל כף יד שמאל לא ימין, כדי שהכוח המגנטי יכוון כלפי מעלה, הזרם חייב לזרום ימין. עכשיו נשאר לנו רק לחשב את עוצמת הזרם הנדרשת. בשביל כך אנחנו נעשה עוד תרשים. אוקיי, מה דרישת הסעיף ג'? דרישת הסעיף ג', בואו נראה. אוקיי, ההתארכות של הקפצים חייבת לקטון ב-20%, זאת אומרת היא צריכה לעבוד 80% מההתארכות ההתחלתית. אז אנחנו נחשב ההתארכות הנדרשת של הקפיצים. דלטה L זה 80%, כלומר 0.8 מול ההתארכות ההתחלתית. אז אנחנו נקבל שהיא שווה ל-0.1 מטר. עכשיו נחשב עוצמת הזרם הנדרשת. I, בשביל כך אנחנו נעזר קודם כל בחוק הראשון של ניוטון, ששקול הכוחות שוב פעם חייב להיות אפס, רק שהמצב יהיה חדש. עכשיו הכוחות הנוספים, מה הם? יש לנו שני כוחות אלסטיים, זה הם. ויש לנו את כוח המשקל, MG, נרשום את זה. ואז אנחנו נקבל שלאורך ציר ה-Y, למען האמת זה חייב להיות ציר X, אבל לא ניכנס לקטנות. אז יוצא לנו פעמיים FSP פלוס כוח מגנטי פחות כוח MG שווה ל-0, פעמיים K דלטה L פלוס הכוח המגנטי, יש לו תבנית, מכאן אנחנו יכולים להציב את כל הערכים. אז קבוע הקפיץ במקרה
שלנו קבוע הקפיץ הוא 4, אורך ההתארכות זה 0.1 מטר, עוצמת הזרם זה גורם בלתי ידוע, גורם הנדרש, עוצמת השדה זה 0.6 טסלה, אורך התיל הוא 0.5 מטר. עכשיו הזווית בין כיוון הזרם, כיוון הזרם ימינה, בעוד שכיוון כיוון וקטור עוצמת השדה המגנטי אל תוך הדף, אז הזווית בין ימינה אל תוך הדף היא 90. מסה של התיל היא אמרנו 100 גרם, G זה 10, ומכאן אנחנו נקבל שעוצמת הזרם הנדרשת 0.666 אמפר. סיימנו את התרגיל. עכשיו אני רוצה שתגידו לי אם הבנתם את העניין, בבקשה דברו איתי. אחד, שתיים, אנחנו שישה היום. שלוש, ארבע. עוד שניים, מנסה להבין, עוד אחת, גבירתי היפהפייה, חן קרני, בבקשה, רוצה לשמוע גם ממך, אשמח אם תעני האם הכל מובן לך. אוקיי, בינתיים אין תגובה. טוב, עכשיו אנחנו נדבר על משהו שונה. אוקיי, אנחנו נדבר על יצירת השדות המגנטיים. עכשיו, ליצור את השדות המגנטיים ניתן בשתי דרכים. אוקיי, דרך אחת זה להשתמש במגנט קבוע, אז סביבו שורר שדה מגנטי כרגל, כפי שאנחנו התנסיתם כולכם בזה, או לפחות בילדות שיחקתם במגנטים, אוקיי, ויודעים שמגנט מושך כל הדברים עשויי ברזל, אוקיי, וגם המגנטים מפעילים כוחות אחד על שני. אבל השדה המגנטי לא רק נגרם על ידי מגנט קבוע, הוא גם נגרם על ידי זרם, וליד תיל מוזרם שורר שדה מגנטי. אני אראה לכם שוב פעם סרטון קצר שמסביר את זה. פעם עדיף פעם אחת לראות מאשר עשר פעמים לשמוע. ופה למזלי יש לי את ההדגמות שאתם תוכלו להתרשם מהן, ואני אראה לכם סרטון כיצד יוצרים שדה מגנטי באמצעות תיל, באמצעות זרם חשמלי. Science on the Brain with Marshall Brain. Hello and welcome. I'm Marshall Brain, and today the big science question is, how does electricity create a magnet? We've all seen one of these. This is a normal magnet. They come in all shapes and sizes. This is called a horseshoe magnet. If we take this horseshoe magnet and we put it near a little pile of staples, it'll pick them up. Now, what if instead I take a screw like this and I hold it near this little pile of staples? What do you think is going to happen?
Yeah, you're right. Nothing happens. Now let's say I take this screw, and I take some normal wire, and I wrap the wire around the screw. When I get done, it looks like this. It's just a normal screw wrapped in wire. If I hold that near the staples, nothing happens. מי שלא חווין את האנגלית, אז רצוי שתבינו כמובן, אל תהיו כמוני שבקושי מדבר אנגלית. אז תראו מה היה פה, הוא פשוט, הוא ליפף את הטייל סביב הסקרוז, סביב הבורג, אוקיי? ועכשיו הוא יזרים בתוך הטייל המלופף את הזרם, יחבר אותו לסוללה, ואתם תראו שהבורג הזה שסביבו לופף הטייל יהפוך למגנט. Wrapping wire around a screw does not change it and turn it into a magnet. בינתיים הוא לא הזרם זרם, הוא סתם ליפף את הטייל ומנסה שהבורג הוא ימשוך את הסיכות, אבל זה לא קורה. כדי שהבורג יהפוך למגנט בטייל הזה יש להזרם זרם. But now what if I do this? I take a normal battery and I connect it to the two ends of the wire that are wrapped around the screw. Like this. Look. A magnet. Let's watch that again in slow motion. Just by adding a little electricity, we turn this screw and wire into a magnet. Why does that happen? I mean, we have a normal screw, a normal piece of wire, we run electricity through it, and suddenly it becomes a magnet. We can understand what's going on there if we look at a compass and a wire. Here we've got your basic compass with the needle pointing north and south. Now let's say we put a wire near that compass. עכשיו שימו לב שבמצב רגל, שאנחנו לא עושים כלום, המצפן מצביע צפונה בהתאם לשדה החשמלי של כדור הארץ. אבל אם אנחנו נשים את המצפן ליד תיל מוזרם, אז תראו מה יקרה. And let's say that we run some electricity through the wire like this. Watch what happens to the needle. As soon as we let electricity flow through the wire, the needle really responds to that electricity. אז מה קורה? כאשר אנחנו מזרימים זרם בתוך התיל, הוא יוצר, התיל המוזרם יוצר שדה מגנטי משלו, שמתחבר לשדה המגנטי הארצי, והמצפן עכשיו מצביע לא לעבר השדה המגנטי הארצי, אלא לעבר השדה המגנטי השקול, באלכנוס, וזה מה שקורה. So here's what's happening. If you take any piece of wire and you run electricity through it, the electricity will automatically create a magnetic field around that wire. It's kind of like a tube of magnetism that surrounds the wire. And that tube of magnetism actually affected our compass. We could see that magnetism was... טוב, זה כבר את ההסברים. אני אסביר לכם לבד את זה מהר יותר ובעברית, אוקיי? עכשיו תראו שיש לכם את ה... יש לכם תיל ישר, תיל מוזרם ישר, אז סביבו קיים שדה מגנטי. את השדה המגנטי נוח לייצג באמצעות מעגלים קונצנטריים, שווי מרכז, אתם רואים אותם, אוקיי? זאת אומרת, אם התיל המוזרם, הזרם בתיל המוזרם זורם כלפי מעלה, אז המעגלים הקונצנטריים הם כאילו מצויים במישור שמאונח לכיוון הזרם. אוקיי. עכשיו, מכיוון שהשדה המגנטי, כיוון השדה המגנטי והשפעתו על מחט המצפן, תלוי בכיוון הזרם, אם אנחנו מחליפים את כיוון הזרם לנגדי, אז המצפן מתהפך, אוקיי? אז אנחנו צריכים גם להסתדר עם הכיוונים.
כיצד אנחנו עושים את זה למעגלים האלה שצוירו פה, אנחנו מייחסים את הכיוון. עכשיו, כיצד אנחנו מייחסים את הכיוון למעגלים או לקווי השדה המגנטי? באמצעות כלל הבורק. תסתכלו, יש לכם פה, בצד שמאל, יש לכם מברג. אם אנחנו רוצים שהמברג ייסגר כלפי מעלה, אז אנחנו צריכים לסובב אותו כפי שזה מוצג בתרשים. ככה, אוקיי, אני... כדי שזה יהיה בצד שלכם, אם בצד שלכם זה אמור להיראות ככה. אוקיי, אנחנו מסובבים, ואז המברג עולה. אוקיי. עכשיו, מי שלא יודע להבריג ולפתוח ברגים, אוקיי, זה לא נורא, הוא יכול להשתמש בכף יד ימין, אני מראה לכם את השמאל כדי שזה יהיה בצד שלכם. אם האצבעות המקופלות למחצה מצביעות בכיוון הסיבוב, אז האגודל מצביע בכיוון התקדמות המברג. ואם אנחנו רוצים לקבוע את כיוון השדה המגנטי, אז אנחנו צריכים לקפל למחצה את האצבעות, אוקיי? לפתוח את האגודל, להטות את האגודל בזווית 90, לכוון את האגודל בכיוון הזרם, ואז אצבעות מצביעות לנו בכיוון קווי השדה המגנטי. בשביל מה אנחנו צריכים את כיוון קווי השדה המגנטי? זה כדי ש... אני מנסה להבין אם אתם רואים את הדברים נכון או לא. אם ככה, ככה זה נראה לי נכון, אוקיי? באמת. כן, אני מסובב, אתם צריכים לראות את זה נכון. אוקיי. אז במקרה הזה, האצבעות המקופלות מראות לנו בכיוון קווי השדה, ובכל נקודה ונקודה של המעגל שמייצג את קו השדה, אם אנחנו נעביר את המשיק, אז המשיק מצביע בכיוון וקטור עוצמת השדה. זאת אומרת, אם אתם רואים את התרשים פה, שהזרם בתיל המוזרם מכוון כלפי מעלה, קווי השדה המגנטי במבט מלמעלה מכוונים נגד כיוון השעון. מה זה אומר? שאם אנחנו נעביר משיק לקו השדה המגנטי, נגיד בנקודת חיתוך הימנית עם התרשים, אז המשיק יכוון לתוהדה. אם אנחנו נעביר את המשיק בנקודת החיתוך השמאלי עם התרשים, אז המשיק יכוון אלינו. אם אנחנו נעביר את המשיק לפני התיל, אז הוא יכוון ימינה. אם נעביר את המשיק מאחורי התיל, הוא יכוון שמאלה. כמובן, ניתן להעביר משיק בכל נקודה ונקודה. ככה אנחנו קובעים את הכיוון של השדה המגנטי ליד תיל מוזרם ישר, ואיך אנחנו מחשבים את הגודל עוצמת השדה המגנטי. יש לנו פה נוסחה שהיא כוללת את הקבוע המגנטי, הנה הוא פה, I זה עוצמת הזרם בתיל, R זה המרחק מהתיל. ככל שאנחנו מתרחקים מהתיל, כך עוצמת השדה הולכת וקטנה. הקשר הוא ישר הופכי, מה זה אומר? שאם אנחנו מתרחקים פשניים, אז עוצמת השדה קטנה פשניים גם היא. אוקיי. עכשיו אנחנו נעשה תרגילון כדי קצת להפנים את זה, ואחר כך אנחנו נעבור למקרים אחרים של יצירת השדה המגנטי. אני אעתיק לכם את התרשים הזה אל המצגת. אז יצירת שדה מגנטי. אחד.
זה השדה המגנטי של תיל מוזרם ישר. אז זה התרשים, וזאת הנוסחה. אלה ההסברים לנוסחה. וזה הערך של הקבוע המגנטי. אוקיי, עכשיו יאללה לעבודה. שני תיילים אינסופיים השוכבים במישור התרשים מאונחים זה לזה, נושאים זרם של 2 מיליאמפר כל אחד. מצע את גודלו ואת כיוונו של וקטור עוצמת השדה המגנטי בנקודה P שמוצגת בתרשים. יש לי פה משהו. או, סידרתי. טוב. הנה התרשים. אוקיי, עכשיו הפואנטה הכי חשובה זה למצוא את הכיוון, ועל זה אנחנו בתרגילים של מגנטיות. מציאת כיוון לעתים הרבה יותר קשה מאשר ביצוע החישובים. אז נתחיל מקביעת הכיוון. אוקיי, בשביל כך אנחנו נמספר את החוטים. זה יהיה לנו חוט מספר 1, והזרם בהתאם יהיה I1, וזה יהיה חוט מספר 2, והזרם בהתאם יהיה I2. עכשיו בואו נראה ככה. הנקודה שאנחנו מדברים אליה היא נקודה P, הנה היא פה. אז כל אחד מהחוטים המוזרמים יוצר בתוך נקודה P שדה מגנטי משלו. כדי למצוא את סך כל עוצמת השדה המגנטי, אנחנו צריכים לחבר בין עוצמות השדה של כל חוט וחוט. עכשיו אנחנו נקבע את כיוון של השדה המגנטי שנתרם על ידי חוט מספר 1. בשביל כך אנחנו נעזר בתרשים עזר, שזה יהיה מעגל. אם המעגל מסורטט בתלת מימד, אז הוא נראה כאליפסה. אני ממקם אותו במקום כזה שמרכזו בתיל וקצה כותרו בנקודה P, הנקודה הנדרשת P. עכשיו אני, זה רק קו התוואי, אני אסדר את המעגל הזה בצורה ברורה יותר בצבע אדום. אני אצייר אותו ככה שהחלק הקדמי של המעגל המצוי מעל התרשים
אני אסרטט בקו מלא, והחלק האחורי של המעגל המצוי מאחורי התרשים אני אסרטט בקו מקווקו. אז יאללה, זה החלק הקדמי של המעגל שמייצג את השדה המגנטי של קו השדה, וזה החלק האחורי שלו. עכשיו אנחנו בודקים, עכשיו זה הפוך, עכשיו אנחנו בודקים, כדי שהאגודל יצביע ימינה, שזה כיוון זרם I1, אוקיי? אז קווי השדה לפני התייל חייבים להיות מכוונים כלפי מעלה, ומאחורי התייל כלפי מטה. זאת אומרת, קו השדה המעגלי חייב להיות מכוון בצורה כזאת. אם אני... שנייה... לא, הפוך. טעות שלי. תשימו את יד ימין שלכם. אוקיי. זה חייב להיות, אני עושה את זה לעצמי, חייב להיות כלפי מטה מלפנים, כלפי מעלה מאחור. אם אני אסובב את הבורג בהתאם למה שציירתי, תדמיינו שזה סך הכל, שזה אליפסה, שזאת אליפסה שמייצגת את המעגל שמישורו מאונח למישור התרשים, מכאן עד לכאן זה הוא בולט מעל מישור התרשים, ומכאן עד לכאן הוא נמצא מאחוריו. אוקיי, אם אתם תסובבו את הבורג ככה, אוקיי, אז הבורג יתקדם ימינה, ואם אנחנו נעביר את המשיק בנקודה הזאת, אז אנחנו נקבל שהמשיק נכנס לתוך הדף. וקטור שנכנס לתוך הדף אנחנו מסמנים אותו בצורה כזאת, ב-X. אוקיי. עכשיו בואו נראה מה קורה עם התייל השני. כדי שהבורג יסתובב כלפי מטה, אוקיי, בואו נצייר את המעגל שוב פעם, שמרכזו בתייל מוזרם 2, אוקיי, וקצה קוטרו בנקודה P, אוקיי, כדי שהבורג יתקדם כלפי מטה, אז אנחנו צריכים לסובב אותו במבט מלמעלה עם כיוון השעון. אז זה החלק הקדמי שלו, אופס, זה החלק הקדמי של המעגל, וזה החלק האחורי שלו, המקווקו. אם אני מסובב אותו עם כיוון השעון במבט כלפי מעלה, זה ייראה ככה. אוקיי. מה זה אומר? זה אומר שאם אני אעביר משיק בנקודה פה, אז המשיק שוב פעם יכוון פנימה אל תוך התרשים. זאת אומרת, יש לנו פה וקטור B1 שמכוון פנימה, ויש לנו וקטור B2 שמכוון פנימה גם הוא. עכשיו, מאחר והוקטורים B1 וB2 מכוונים אל תוך התרשים שניהם, ניתן להבין שהוקטור השקול B total או B שווה B1 פלוס B2 גם מכוון לתוך התרשים,
וגודלו כפוף לנוסחה B שווה ב-1 פלוס ב-2. זאת אומרת, אם הוא מורכב משני וקטור משווה כיוון, אז כדי למצוא את גודלו צריך לחבר בין הערכים המוחלטים שלהם. מכאן אנחנו נצטרך עוד פעם להעתיק את התרשים. אוקיי, אז יש לנו פה ב-1 וב-2 ששניהם מכוונים אל תוך התרשים, אוקיי, אז אנחנו יכולים לחשב את השקול. ועל פי התבנית אפשר להוציא את זה מהסוגריים. זה הערך של הקבוע המגנטי. עכשיו הזרמים, כל אחד שווה בסיפור הזה, כל אחד מהם שווה לשני מיליאמפר. עכשיו R1 זה המרחק בין תאי L1 לנקודת הצפייה שהוא 20 סנטים. I2 הוא 2 מיליאמפר גם כן. המרחק R2 הוא 40 סנטים. ואז אנחנו, אחרי שמבצעים את החשבון, מקבלים שיש לנו פה 3 כפול 10 מינוס 9 טסלה, 3 ננו טסלה. עכשיו בבקשה, אם יש לכם שאלות על תרגיל זה, אז דברו איתי. גברת קרני עזבה אותנו לצערי. טוב, 2 מתוך 5 אם יש לכם שאלות אז תשאלו. שלושה מתוך 5 עוד 2 מה הם? במסלול עוד אחד, מי נותר לנו? רעות, בבקשה דברי איתי. רעות, לא פה. טוב, אז אנחנו נעשה עכשיו הפסקה, ואחרי הפסקה אנחנו נמשיך ונדבר על העניין. רעות כבר הגיעה. יפה מאוד. אז אנחנו יוצאים להפסקה.
אנחנו ממשיכים, אוקיי? עכשיו, מה אנחנו למדנו? אנחנו כבר למדנו שסביב תיל מוזרם קיים שדה מגנטי. ומה יקרה אם אנחנו ניקח את התיל המוזרם ונלפף אותו לטבעת, ללולה? למה זה יגרום? זה יגרום לכך, תסתכלו. אלה קווי השדה המגנטי המעגלים, לא ציירתי את כולם כדי לא לטשטש את התרשים, ציירתי בכל נקודה לפחות מעגל אחד. אבל אם אנחנו נקפל את התיל בלולה, אז מה אנחנו רואים? שהמעגלים האלה נפגשים, ואיפה הם נפגשים? במרכז. זאת אומרת, קיפול של תיל ללולה גורם לריכוז של שדה המגנטי במרכזה. אוקיי. לכן אנחנו, אם אנחנו מקפלים את התיל ככה לקריחה, אז במרכזה אנחנו מקבלים שדה מגנטי מוגבר, שדה מגנטי מרוכז, שעוצמתו גדולה מאשר עוצמת השדה סתם ליד התיל המוזרם. עכשיו, איך, כמובן יש לזה יישומים רבים, בדרך כלל לא משתמשים רק בקריחה בודדת, אלא מלפפים 1,000 קריחות על סליל, ואז אנחנו מקבלים מתקן די חזק, שבו יש שדה מגנטי די חזק, שהוא משפיע על כל מיני דברים. אתם ראיתם את הסרטון ששם מי שהדגים את הניסוי הוא ליפף את התיל על הבורג, ואחרי שהוא הזרים את הזרם לתוך התיל המלופף, הבורג שסביבו התיל לופף הוא הפך להיות מגנט די חזק. אפשר לקבל מגנטים, מה זה חזקים? אפשר לקבל בצורה כזו מגנטים שמרימים את המכוניות ומרימים את הגרוטאות, זה בכל מחסן גרוטאות נמצא אגורן שעובד על עקרון זה בלי קרס הזה, אלא פשוט מפעילים אלקטרומגנט והמכונית הישנה נדבקת אל האגורן, אחר כך מעברים אותה למקום מסוים. זה הרבה יותר נוח, זה לא צריך אדם שיעמוד למטה ויקשור. אוקיי, הכל ניתן להפעיל מתוך תא הבקרה. אוקיי. עכשיו, אבל מה שנמצא ביסוד של כל המכונות האלה זה שדה מגנטי המצוי במרכז של קריחה, לכן אנחנו לומדים אותו. אז שוב פעם, כמו שאנחנו דיברנו על שדה מגנטי ליד תיל מוזרם שבו אנחנו, ושם היה צורך לקבוע את כיוונו ולחשב את גודלו, אותו דבר קורה פה. איך לקבוע את כיוון השדה המגנטי בתוך קריחה? פשוט מאוד, שוב פעם יהיה לנו לעזר כלל הבורג. אם אנחנו נסובב את הבורג פה, לצורך העניין ציירתי את מפתח האומים, אם אנחנו נסובב את מפתח האומים בכיוון הזרם ש מיוצג על ידי החץ הזה, אם אתם תראו אותו, אז הבורג ייסגר, או האום ייסגר לתוך הדף, וזה אומר שהשדה המגנטי מכוון אל תוך הדף, ואנחנו מסמנים אותו ב-X פה בתרשים, שזה פשוט מאוד. עכשיו, עוצמת השדה המגנטי. עוצמת השדה המגנטי במרכז הקריחה שווה ל-μ0i חלקי 2R, כאשר R זה רדיוס של הקריחה. אני רוצה רק שתשוו בין שתי הנוסחאות. אוקיי? זה, אופס, זאת הנוסחה של, זאת עוצמת השדה ליד התיל המוזרם, זאת עוצמת השדה בתוך הקריחה. עכשיו תראו, אם הקריחה נמצאת בדיוק, גבול הקריחה נמצאת בדיוק על התיל המוזרם, כדי ש-R קטן יהיה שווה ל-R גדול, אני יוסיף את זה שתראו את זה יותר טוב,
אוקיי, זה כאילו R גדול אוקיי, זה ההר הגדול, ועם מצב כזה של טייל, ההר הקטן זה המרחק של אותה נקודה מהטייל, זה ההר הקטן. אוקיי, אז תראו מה קורה. תראו מה קורה במקרה זה. כאשר אנחנו נמצאים מחוץ לקריכה, אוקיי, אז עוצמת השדה במרחק R מהטייל כפופה לנוסחה הזאת. ואם אנחנו נמצאים באותו המרחק אבל בתוך הקריכה, אז עוצמת השדה כפופה לנוסחה הזאת. וכאשר R גדול, רדיוס הקריכה שווה ל... מרחק שווה למרחק מהטייל. עכשיו תראו מה ההבדל, מה גדול יותר, עוצמת שדה זאת או זאת? ברור שזאת גדולה יותר, פי כמה? פי פי, פי 3.14. זאת אומרת, אם אנחנו מקפלים את הטייל לקריכה, אז בזה אנחנו מגדלים את עוצמת השדה המגנטי פי 3, וזה די משמעותי. אוקיי. וכמובן, אם יש לנו הרבה קריכות, אז אנחנו 10 קריכות, אז הגדלנו את עוצמת השדה המגנטי פי 30, זה כבר משהו. אוקיי. עכשיו אנחנו נעשה תרגיל שכולל טיפול גם ב... שדה המגנטי של טייל ישר מוזרם וגם בשדה המגנטי במרכז הקריכה ובשילוב ביניהם. יש לי פה שוב פעם איזו פדיחה שצריך לתקן אותה. טוב, שיהיה. אוקיי. טייל ישר עם זרם I ולולה שרדיוסה A הנושאת זרם של 0.8I מובאים בתרשים. חשב את עוצמת השדה המגנטי השקול במרכז הלולה. איפה במרכז הלולה? זה פה. אז אנחנו נעתיק את ה... נעתיק את התרגיל. אוקיי, נעתיק את התרשים ונתחיל לפתור. אוקיי, זה התרשים הנתון. אז איפה אנחנו מעוניינים לחשב את עוצמת השדה המגנטי? במרכז הקריכה, והנקודה הזו מושפעת גם על ידי הזרם שבתוך הקריכה וגם על ידי הזרם שבתייל. אז אנחנו צריכים לקחת בחשבון את שתי ההשפעות האלה.
אוקיי. עכשיו נקבע את הכיוון של השדה המגנטי שנגרם על ידי תאי, על ידי זרם שבתאי למוזרם. אנחנו נעשה את אותו הטריק שעשינו פה, זה יהיה לנו, שעשינו קודם, סליחה, I1 שווה ל-I, זה, והשדה, כדי לקבוע את כיוון השדה המגנטי, אנחנו נסרטט את המעגל, כמו שעשינו קודם, צד הגזמתי, מרכז המעגל חייב להיות על התיל וקצה כותרו על הנקודה בנקודה הנדרשת. אוקיי? עכשיו היות והזרם זורם כלפי מעלה, בואו נסרטט את ה... שדה המגנטי, את קו השדה המגנטי כמו שצריך, זאת אומרת החלק הקדמי שלו נייצג אותו באמצעות הקו המלא ואת החלק האחורי באמצעות הקו המקווקו. אוקיי? אם הזרם זורם כלפי מעלה כפי שזה נתון לנו, אני זה הוסתר, אז אני עוד פעם כותב את זה מחדש. כדי להסיר כל ספק. אוקיי, אז במקרה הזה כיוון השדה המגנטי חייב להיות במבט מלמעלה, הוא חייב להיות נגד כיוון השעון, שזה ככה, ואז, רגע אני בודק, כן, המשיק שבנקודה הנדרשת מכוון אל תוך הדף. ציירתי שזה יהיה באחד. עכשיו, מהי התרומה של הזרם בקריחה, שהוא I2? הזרם שבקריחה יוצר לנו שדה מגנטי. בואו נחשוב, אם אנחנו מסתכלים מלמעלה, אז הזרם שבקריחה יזרום לנו עם כיוון השעון. אם אנחנו נסובב את הבורג עם כיוון השעון, הוא ייסגר כלפי מטה, ואז השדה המגנטי שנוסר על ידי הקריחה מכוון במרכזה כלפי מטה. שזה לפה. אוקיי. אז השדה השקול שווה לסכום השדות שמרכיבים אותו, הסכום הוקטורי. בניגוד לדוגמה הקודמת, השדה השקול פה מורכב מווקטורים שאינם שווי כיוון, הם מונחים זה לזה, לכן אנחנו צריכים לחבר את הווקטורים כפי שאנחנו עושים את זה. אוקיי, עם הצירים הקרטזיים וכן הלאה. בשביל כך אנחנו נעזר, נעשה תרשים עזר. מהו תרשים העזר? אנחנו נסרטט את המערכת במבט שמצד, בואו נחשוב שמצד שמאל שיהיה. אוקיי, אז זה כיוון המבט. איך זה יראה בצד שמאל? יש לנו פה, כדי שלא נאבד את הכיוון, יש לנו פה מערכת X, Y ו-Z. אז ציר Z במבט מצד שמאל נשאר
מוסיף להיות כלפי מעלה, לא קורה לו כלום. בעוד שציר X, אם אנחנו נסתכל מצד שמאל, אז ציר X יכוון שמאל, שמאלה או ימינה, תנו לי לחשוב, שמאלה. אז אני מצייר את זה. עכשיו בואו נסתכל בווקטורים שלנו. וקטור B שבמבט רגיל מכוון אל תוך הדף, וציר X מכוון אלינו יוצא מהדף, אז מה אנחנו מסכים? שווקטור B1 מכוון נגד ציר X, ואנחנו נסרטט אותו בהתאם, שזה זאת הנקודה, זה B1 שמכוון נגד ציר X. וב-2 מכוון כלפי מטה, נגד ציר Z, זה נשאר על כנו. מכיוון שהווקטורים מאונחים זה לזה, למצוא את סכומם אפשר באמצעות משפט פיתגורס ללא בעיה. בשביל כך אנחנו נעשה פה מלבן. נצייר את הלכנוס. שהוא מייצג לנו את הווקטור השקול ב. אז אנחנו מקבלים שגודלו של הווקטור השקול שורש ב1 בריבוע פלוס ב2 בריבוע. עכשיו אנחנו צריכים להציב. אז מה זה B1? B1 הוא וקטור עוצמת השדה שנגרם על ידי תיל ישר. לכן הוא כפוף לנוסחה זאת. I1 שווה ל-I בפרמטרים הנתונים, והמרחק מנקודת השדה לתאל הישר שווה לשתי A. עכשיו B2 זה שדה המגנטי שנגרם על ידי הזרם בקריחה, I2. פאי אין פה כי זה זרם בקריחה, ולחלק ברדיוס הקריחה. עכשיו זה 0.8, 8 עשיריות זה 4 חמישיות, ורדיוס הקריחה זה A. אז יוצא לנו בסוף, אפשר פה לצמצם משהו, ואנחנו נקבל אחרי הצמצום, נקבל 2 מיו 0i, לחלק 5A, ופה גם אפשר לצמצם מ-U0I לחלק 4πA. עכשיו אנחנו עושים את הסכום הפיתגורי ומקבלים איזו מתמטיקה מגעילה מתקבלת פה. אחרי
כל הסידורים המתמטיים, אנחנו נקבל, אני לא נכנס אליהם כדי לא לשגע אתכם ואת עצמי, יש לי תשובה מוכנה. אלוהים אדירים, מה זה? משהו כזה יוצא. אוקיי. עכשיו זה גודל של וקטור. כדי לקבוע את הכיוון, יש לנו פה מערכת תלת-מימדית. במערכת תלת-מימדית, הכיוון נקבע על ידי שתי זוויות פולריות. הזווית הפולרית האנכית והזווית הפולרית האופקית. עכשיו, מכיוון ש אנחנו ציירנו את הצירים ש-B1 וב-B2 נמצאים ישר במישור ZX, אז הזווית הפולרית האופקית היא 0. עכשיו, כדי לחשב את הזווית הפולרית האנכית, אנחנו הולכים על אותו הכלל שהלכנו במערכת דו-מימדית. אז אני מעתיק את זה, אצטרך להעתיק את הדף. אוקיי, העתקתי את הדף, התרשים נשאר על כנו. זה נהיה לא רלוונטי. עכשיו אנחנו נחשב את הזווית הפולרית האנכית. קודם נסמן אותה. ציר הזד מכוון כלפי מעלה. שימו לב שזה לא חובה, זה רק הרחבת אופקים. אף אחד לא ידרוש מכם לעשות זאת. אוקיי, זאת הזווית הפולרית האנכית. איך אנחנו מחשבים אותה? שהזווית שווה ארק קוסינוס של הרכיב Z חלקי וקטור. שימו לב, בדומה מה זה היה רכיב X חלקי וקטור, פה זה רכיב Z חלקי וקטור, חלקי גודלו של וקטור, ופה במקרה שלנו הרכיב Z הוא אינו אלא מינוס רכיב Z, זה מינוס B2, כן, זה מינוס B2. ומה זה B2? הנה זה ה-B2 שלנו. אוקיי, רק שזה בא עם סימן מינוס. וזה ה-B שלנו. איפה הוא? וואלה. נו, מה אני אעשה עם זה? זה ה-B שלנו. שמנו אותו למקום. אוקיי. ואם אנחנו נעשה את החשבון, פה אמורים להיות סוגריים, כמובן,
אז אנחנו נקבל ארק קוסינוס של מינוס אחרי הצמצומים 8 פאי יוצא מינוס 8 פאי שורש 25 פלוס 64 פאי בריבוע. שימו לב שזה ניתן לחישוב, וזה יוצא לנו 169 מעל. כך התשובה הסופית בייצוג הפולרי ב שווה הגודל שלו אני קצת מחפף, זה הגודל שלו, אוקיי, הזווית הפולרית האופקית ה-0, הזווית הפולרית האנכית ה-169. כמובן, שוב פעם, אף אחד לא יבקש מכם לחשב את הזוויות הפולריות, אבל פשוט לשם השלמת התמונה אני הבאתי לכם. העיקר מה שאתם צריכים במקרה הזה, ככל היותר אתם תצטרכו לחשב את הגודל של הוקטור השקול ותו לא. עכשיו בבקשה אני רוצה, אם יש לכם שאלות אז בבקשה תשאלו אותי, אם אין אז אנחנו נזרום הלאה, יש לנו עוד מה לעשות. אני מקווה שלא שיגעתי אתכם יותר מדי עם הזוויות הפולריות, אבל בלעדיהן התמונה לא שלמה. ראותוש דברתי. כנראה יש לה דילי. טוב. עכשיו אנחנו סגרנו את העניין של יצירת שדה מגנטי על ידי תיל ישר מוזרם או קריחה, ואנחנו נעבור לחלק הבא, להשראה אלקטרומגנטית. אוקיי. עכשיו מבדילים בין שני מקרים של השראה אלקטרומגנטית. קיימת השראה אלקטרומגנטית תנועתית, אוקיי? אם מדובר בהשראה אלקטרומגנטית תנועתית, מה קורה שם? אנחנו לוקחים מוט, אוקיי, וגוררים אותו בתוך השדה המגנטי, אז בתוך המוט הזה נוצר לנו זרם. אז תראו מה קורה במקרה הזה, שאם אנחנו מזרימים זרם בתוך המוט שמצוי בתוך שדה מגנטי, אז המוט הזה חווה כוח. אם להפך אנחנו מפעילים כוח על המוט שמצוי בתוך שדה מגנטי, אז בתוך המוט מתחיל לזרום זרם. זאת אומרת, התהליכים, שני התהליכים האלה הפכים. אם יש לנו זרם, אז הוא נותן לנו כוח. אם יש לנו כוח ואנחנו גוררים בו את המוליך בתוך שדה מגנטי, אז הוא נותן לנו זרם. התופעה הראשונה, איפה היא מנוצלת? במנוע החשמלי. יש שם מסגרת, ליפופים, אוקיי. אנחנו שמים את הליפופים האלה בתוך השדה המגנטי, מזרימים זרם, אז בבקשה, המנוע מפתח לנו את המומנט, אוקיי, שמסובב את הגלגלים וכן הלאה. ואם להפך אנחנו לוקחים בדיוק אותו המנוע ומסובבים אותו בכוח, אז בליפופי המנוע נוצר זרם, ואז המנוע יכול לשמש מחולל. זאת אומרת, אם מדובר במנוע דיסי ומחולל דיסי, אז זה אותו אחד, אותו המתקן, שאפשר, הוא יכול לעבוד כמנוע ויכול לעבוד כמחולל. אם אנחנו לוקחים את המנוע דיסי, מתחילים לסובב אותו בכוח, אז הוא הופך להיות מחולל ויוצר לנו את הזרם. אוקיי.
ככה עובד אופניים. אני בשוויץ אני רכבתי על אופניים שלא ראיתי כאלה בארץ. הם כנראה קיימים, אבל פשוט לא הזדמן לראות אותם. איך עובדים האופניים האלה? יש שם מנוע קטן שהוא משמש גם מחולל וגם מנוע, תלוי בכיוון הנסיעה. ויש שם מצבר קטן, מצבר די חלש. אז מה קורה? כשאנחנו, המצבר טעון, כמובן מלכתחילה יש להתאים אותו, כשאנחנו מתחילים את הנסיעה ומפדלים, אז המנוע הזה עוזר לנו. אבל כאשר אנחנו נוסעים במורד של מדרון, במורד של הר, זה בדרך כלל לפני הרים, אז מה קורה? המנוע הופך להיות מחולל, ובתנועה במדרון, בתנועה במורד המדרון, הוא מתאים את המצבר, ולכן המצבר לא מתרוקן מהר, הוא מתרוקן די לאט. דבר די מדהים. אוקיי, זה אופניים לכל דבר ועניין, רק שכאשר יש לכם עלייה חדה, אז המנוע הקטן הוא מסייע לכם, וזה נהיה כאילו הפידול, הדיווש נהיה קל יותר. זה דבר מאוד טוב. אני חוויתי את זה וממליץ לכולם מי שעוסק בזה. אוקיי. עכשיו אנחנו נדבר על סוג אחר, על סוג אחר של השראה אלקטרומגנטית, שזה יותר חשוב לנו ויותר קשור לתרגילים שאנחנו אמורים לעשות. זה השראה אלקטרומגנטית בתוך לולה. אני אדגים לכם עכשיו בהתחלה איזה סרטון שמראה לכם את הניסוי, כיצד אנחנו מקבלים השראה אלקטרומגנטית בלולה. שימו לב, יש לכם פה סליל, זה לא לולה אחת, יש פה אלף לולאות, כדי שהתופעה תראה יותר, שהיא תראה לעין, ויש פה מה שנקרא מיקרו-אמפרמטר, זה אמפרמטר מאוד רגיש. כאשר אנחנו מתחילים להכניס את המגנט לתוך הסליל, אז נוצר לנו פה זרם מיקרו-אמפרמטר מגיב. שימו לב שהמיקרו-אמפרמטר מגיב, זאת אומרת, מופיע הזרם במערכת, אך ורק כאשר אנחנו מכניסים את המגנט או מוציאים אותו. כאשר המגנט כולו מצוי, או לא כולו בחלקו, זה לא חשוב, כאשר המגנט מצוי בתוך הסליל, לא קורה כלום. וככל שאנחנו מוצאים אותו יותר חזק, כך הזרם נהיה גדול יותר. ככל שמכניסים אותו יותר מהר, כך הזרם נהיה גדול יותר. כמו כן, כאשר אנחנו מכניסים את המגנט או מוצאים אותו, אז במקרים אלה כיווני הזרמים מתהפכים. כאשר מכניסים אותו, אז המיקרו-אמפרמטר זז שמאלה, כאשר מוצאים אותו, אז מיקרו-אמפרמטר זז ימינה.
זה משהו בכלל מגניב. תראו, יש לכם פה שני סלילים, אחד בתוך שני. אין שום קשר חשמלי בין הסלילים. אני צריך להוריד את הבול הזה. אוקיי? אין שום קשר חשמלי בין הסלילים. המעגל של הסליל הגדול מחובר לסוללה. המעגל של הסליל הקטן הוא חסר סוללה. אוקיי. אבל אם אנחנו מתחילים פה לשגע את הסליל, תראו מה קורה. שימו לב, יש פה מפסק קטן. כאשר אנחנו, בזמן שאנחנו סוגרים את המפסק, אז האמפרמטר מגיב. בזמן שאנחנו פותחים את המפסק, האמפרמטר שהוא מגיב. תסתכלו עוד פעם. אפילו מפה. עכשיו איך הדבר הזה עובד? כדי להבין את זה אנחנו צריכים קצת לדבר על מושגים חדשים, אז אנחנו נעשה את זה אחרי ההפסקה, וכי אנחנו צריכים קצת להתרענן לפני כן, גם אני גם אתם, כי זה נושא די חשוב. אוקיי, אז אנחנו נצא להפסקה עכשיו, ואחר כך כל הזמן שיוותר אנחנו נדבר על ההשראה ונפתור תרגיל. אוקיי.
אוקיי, אז אנחנו ממשיכים. כדי לתאר נכון את התופעה של השראה אלקטרומגנטית בלולה, אנחנו צריכים להכיר איזה מושג חדש שנקרא שטף מגנטי. מאיפה זה בא? נניח שיש לנו שדה מגנטי אחיד. מה זה שדה אחיד? שערכו זהה בכל מקום, שחודר דרך משטח גיאומטרי שטוח מלבני, כמו פה. אז הגורם שמתאר את האינטראקציה הדמיונית, היא לא קיימת, פיזית אין דבר כזה, אוקיי, אבל אינטראקציה הדמיונית שקיימת בין השדה המגנטי למשטח גיאומטרי שדרכו הוא חודר, האינטראקציה הזו באה לידי ביטוי בגורם שנקרא שטף. השטף גדל עם הגדלת עוצמת השדה, ככל שהשדה שחודר דרך המשטח גדול יותר, כך השטף נהיה גם הוא גדול יותר, וגם תלויה בשטח של המשטח. ככל שהשדה המגנטי חודר דרך המשטח גדול יותר, אוקיי, כך האינטראקציה תהיה חזקה יותר. תחשבו על שטיפה. תיקחו איזו ממטרה, אוקיי, ותשימו מול הממטרה מסגרת. ככל שהמסגרת תהיה גדולה יותר, שטח המסגרת גדול יותר, כך יותר מים יחדרו דרכה פר יחידת זמן. זאת אומרת, המסגרת הזאת תשתף יותר. ואם עוצמת הזרימה חזקה יותר, ככל שעוצמת הזרימה חזקה יותר, כך גם כמות המים שחודרת דרך המסגרת נהיית גדולה יותר, אפילו אם שטח המסגרת נשאר אותו דבר. אז שוב פעם, אז עוצמת הזרימה משפיעה על האינטראקציה. אותו דבר פה, רק שבמקום ממטרה יש לנו שדה מגנטי. ככל שהשדה מגנטי חזק יותר, כך השטף נהיה חזק יותר, וככל שהמסגרת שדרכו השדה חודר תהיה גדולה יותר, כך השטף נהיה חזק יותר. אם המסגרת לא כולה ממולאת בשדה מגנטי, אם השדה המגנטי חודר רק דרך חלק של המסגרת, אז אנחנו לא מחשיבים את כל השטח, אלא מחשיבים את מה שנקרא השטח הפעיל, כמו בתרשים זה. זאת המסגרת, אוקיי? וזה השדה המגנטי, אז השטח הפעיל הוא 1, 2, 3, 4 ותו לא. החלק הזה של המסגרת אינו פעיל, ולכן הוא לא תורם לשטח. אם וכאשר כיוון של השדה המגנטי לא מעונך למסגרת, אלא יוצר זווית מסוימת עם הענך שהועבר אליה, הענך בא לידי ביטוי בווקטור שנקרא וקטור הנורמל, אז השטף דרך המסגרת הוא לא סתם B כפול A, אלא B, שזה עוצמת השדה, כפול A, שזה השטח, כפול קוסינוס הזווית בין וקטור עוצמת השדה להענך. אם עוצמת השדה מעונכת למסגרת, אזי הזווית הזאת במקרה זה שווה לאפס, קוסינוס של אפס כידוע הוא אחד, ואז אנחנו נקבל את הנוסחה הזאת. כל הנוסחות האלה כמובן מופיעות לכם בספר היחידות, והמספרים האלה, אלה המספרים שמופיעים בספר שלכם. זה יחידה אחת, קורס יסודות פיזיקה ב'. עכשיו, איך אנחנו מתארים את ההשראה האלקטרומגנטית באמצעות השטף? אם וכאשר יש לכם מסגרת או כריכה מוליכה שדרכה חודר שדה מגנטי, אז כל שינוי בשטף יגרום בכריכה את הזרם, ייצור זרם בכריכה, וזרם זה נקרא הזרם המושרה. מכיוון שבחשמל מקובל לומר שכל
כל זרם נגרם על ידי איזשהו כוח אלקטרומניע, אז לזרם המושרה אנחנו מייחסים את מה שנקרא הכוח אלקטרומניע המושרה, כלומר הקעם המושרה. זה לא קעם במונה הקלאסית, שאנחנו מביאים נגיד סוללת פנס, יש שם פלוס ומינוס, בין פלוס למינוס קיים הקעם. הקעם הזה הוא מפוזר לאורך כל הקריחה, כל קטע קטן של קריחה יוצר כעם זהיר, וכאשר הקריחה כולה מתפקדת ונמצאת בתוך השטף המשתנה, אז הקעמים הזהירים האלה מתחברים, יוצרים כעם משמעותי, והוא יוצר זרם שאותו ניתן לגלות באמצעות אמפר מטר. אוקיי. עכשיו, התנאי ההכרחי להיווצרות הקעם המושרה והזרם המושרה זה שינוי השטף. אם השטף קבוע, אז הקעם לא נוסר. אתם ראיתם את הניסוי, שכאשר אנחנו לא מזזים את המגנט בתוך הסליל, אז הקעם שם לא נוצר, הזרם המושרה לא נוצר. וככל שהזזנו את המגנט בצורה מהירה יותר, מהר יותר, ככל שהזזנו אותו חזק יותר, בקצב רב יותר, כך הזרם המושרה ובהתאם הקעם המושרה היו גדולים יותר. זאת אומרת, קצב שינוי השטף הוא הגורם המכריע. כיצד אנחנו מבטאים את קצב שינוי השטף עם הזמן? באמצעות הכלי המתמטי שנקרא נגזרת. אז אם יש לנו קריחה הנמצאת בתוך שדה מגנטי שיוצר דרכה שטף משתנה, אז הקעם המושרה נמצא בקשר ישיר לקצב שינוי השטף שבא לידי ביטוי במסגרת, בנגזרת של הפונקציה שטף מגנטי כתלות בזמן. אם השטף המגנטי לא משתנה עם הזמן, אז אין לכם שינוי ואין לכם את הקעם המושרה. ואם הוא כן משתנה, אז יש לכם קעם מושרה, וככל שהוא משתנה בצורה אינטנסיבית יותר, כך הקעם המושרה נהיה גדול יותר. מקדם הקשר פה אין גדול, זה אינו אלא כמות הקריחות. אם מדובר בסליל, אז הוא כולל מספר של קריחות. אם מדובר בקריחה בודדת, אז אין שווה לאחד. סימן מינוס הזה, כדי להבין אותו מה הוא עושה פה, סימן המינוס, אנחנו צריכים קצת להרחיב לתוך חדו שתיים, מכיוון שלא כולכם למדתם אותה וזה לא תנאי הקדם, אז אנחנו נסתדר בלי המינוס, אוקיי? הוא ללא ידיעת חדו שתיים, הוא לא אומר כלום, הוא חסר תוכן, כדי להבין אותו צריך לדעת את חדו שתיים. לכן ברוב המקרים אנחנו לא נשתמש, אנחנו נוריד את המינוס הזה ונשים פה את הערך המוחלט כמו שזה מופיע פה. המינוס הוא בעצם במקורו, תוך שימוש בחדו שתיים, הוא מאפשר לנו למצוא את הכיוון של הזרם המושרה ושל הקעם המושרה. אבל ללא כלים של חדו שתיים, המינוס הזה לא עוזר למציאת הכיוון, לכן אנחנו לא נשתמש בו, אלא לעומת זאת אנחנו נשתמש לצורך מציאת הכיוון, אנחנו נשתמש במה שנקרא כלל לנס. מה אומר כלל לנס? כלל לנס זה בעצם התגלמות של חוק שימור האנרגיה, שאומרת שאין רוחות חינם. כך לדוגמה, כדי ליצור כעם מושרה במות, כעם מושרה תנועתי, אנחנו צריכים לגרור את המות בכוח. למה? כי ברגע שמתחיל לזרום שם זרם, מיד נוצר כוח מעכב, שהוא בולם את המות. וכדי להתגבר על הכוח המעכב ולמשוך את המות במהירות קבועה, אנחנו חייבים להפעיל את הכוח.
זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לקבל את המתח החשמלי ובקל וחומר את הזרם החשמלי בחינם ללא השקעת מאמץ. אותו, אז איך אפשר לנצח את זה בצורה כללית יותר? אנחנו אומרים שהזרם המושרה תמיד מדכא את סיבת היווצרותו. אם אנחנו רוצים לקבל כמושרה תנועתי על ידי גרירת מוט ימינה בתוך שדה מגנטי, אז הכוח המעכב יופעל שמאלה. אוקיי, יופעל שמאלה. ואם אנחנו רוצים לגרור את המוט שמאלה ולקבל בכך את השדה המגנטי, אז הכוח המעכב יופעל ימינה, ללא חוכמות. והכוח המעכב מאיפה בא? הוא בא מתוך הזרם המושרה. אנחנו יודעים שאם היות וזורם זרם בתוך מוט המצוי בתוך שדה מגנטי, אז על המוט הזה יופעל כוח, והכוח הזה לצורך העניין, אל פי לא חוק מרפי אלא חוק שימור האנרגיה, יהיה מנוגד לכיוון הגרירה. זאת אומרת, הזרם המושרה מדכא את סיבת היווצרותו. אותו דבר קורה גם בקריחה. אם אנחנו מנסים להפיק זרם מתוך ההשראה ולנצל את האנרגיה שלו, אז מיד ייווצר שדה מגנטי נוסף שידכה את שינוי בשטף. כלומר, אם השטף גדל, אז השדה המגנטי שייווצר הוא יקטין אותו. אם השטף קטן, השדה המגנטי שייווצר יגדיל אותו. אוקיי. וכן הלאה וכן הלאה. את השטף ניתן לשנות בשלוש דרכים. תסתכלו כך. השטף במקרה של זווית שונה מאפס הוא שווה לעוצמת השדה המגנטי שחודר דרך המסגרת כפול שטח המסגרת כפול קוסינוס זווית. זאת אומרת, כדי לשנות את השטף די לנו לשנות או עוצמת השדה או את השטח הפעיל או את הזווית. ובכל מקרה כשאנחנו עושים שינוי אחד או שני שינויים בשילוב, אוקיי? אז תמיד ייווצר שדה מגנטי נוסף מעבר לשדה הקיים, שהוא ידכה את כל שינוי שאנחנו עושים. זה נקרא כלל לנץ. איך להביא אותו הלכה למעשה? תכף תראו, אני אסביר את זה בדוגמה ובשלבים. עכשיו נושא השעה הזאת זה השראה אלקטרומגנטית בלולה. חוק פרדה וכלל לנץ באים בחבילה, לכן קוראים לזה חוק פרדה לנץ. אוקיי. חוק פרדה קובע את הגודל של הקם המושרה וחוק לנץ את הכיוון. הנוסחה פה אחת ויחידה שהקם המושרה שווה דפי לפי דתי. שימו לב שזה לא חילוג. זה לא אומר שאני יכול לצמצם די ודי ולקבל פי חלקי תי כמו שעושים סטודנטים. זה לא נכון, ככה לא עושים. זה סימן של נגזרת. למה בפיזיקה מסמנים את הנגזרת ככה ולא כמו במתמטיקה ככה? מכיוון שבסימון זה אנחנו יודעים על פי מה אנחנו גוזרים. נגיד יש לנו פונקציה של שטף אוקיי. אז כדי לבצע את הגזירה אנחנו צריכים לדעת מהו המשתנה. אם ה-A משתנה אז נגזרת תקבל צורה אחת, אם ה-T משתנה אז הנגזרת תקבל צורה אחרת, אם ה-C משתנה אז הנגזרת תקבל צורה שלישית. לכן חשוב לציין לפי מה אנחנו גוזרים, וכאשר אנחנו מציינים לפי מה אנחנו גוזרים אז מעדיפים להיעזר בסימון הזה. אוקיי. ובכן. אז זה חוק פרדי.
עכשיו עוד נוסחה אחת, השטף המגנטי של שדה אחיד. גם את זה אנחנו נצטרך בשלב מסוים. כאשר ב זה עוצמת השדה, A זה השטח הפעיל של מסגרת, ותטא זה הזווית בין וקטור B לנח שהועבר למסגרת. אוקיי. ודבר שלישי שאתם תצטרכו זה כלל לנס, שהוא אומר זרם מושרה מדכא את סיבת היווצרותו. עם זה אנחנו יכולים לצאת לדרך. אוקיי. הקטע הכי קשה בכל הסיפור הזה זה לא חישוב, זה לא נגזרות. לא יתנו לכם נגזרות קשות, הנגזרות הן הפשוטות. מה שכן חשוב ומה שכן קשה זה לקבוע את כיוון הזרם המושרה. ועל זה אנחנו נעבוד בעיקר. אז זה התרגיל. אוקיי, ואנחנו נפתור אותו בשלבים. לולה מוליכה נמצאת בתוך שדה מגנטי כפי שמוצג באיור. מה כיוון הזרם המושרה שיווצר בלולה בזמן שהודקים, הודקים זה לא נכון, מהדקים אותה. מהדקים אותה. אוקיי. עכשיו אנחנו פותרים את זה בשלבים. פתרון. שלב אחד. אז קודם כל אנחנו צריכים לברר מה סיבת היווצרות הזרם המושרה. סיבת היווצרות הזרם המושרה זה שינוי בשטף. כעיקרון השטף הוא סקלר, לא וקטור. אבל לצורך נוחות אנחנו נייחס אליו כיוון. זה לא כיוון אמיתי, זה כיוון נגיד וירטואלי. וכיוון השטף אנחנו נגיד שזה כיוון השדה המגנטי שיוצר אותו. עכשיו יש לכם פה השדה המגנטי שבו מצויה הלולאה, הוא מיוצג על ידי נקודות. זה אומר שהשדה המגנטי מכוון אלינו. אוקיי. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שהשטף המגנטי שכיוונו אלינו, כמו השדה המגנטי, מה קורה לו? הוא קטן. למה הוא קטן? כי כאשר אנחנו מהדקים את הלולאה, אז אנחנו מצמצמים את שטחה, והשטף זה פועל יוצא של שטח פעיל. ככל ששטח פעיל קטן יותר,
השדה המגנטי נהיה קטן יותר. אז בשלב אחד אנחנו אומרים שהשטף המגנטי דרך הלולה שכיוונו אלינו, אני מדגיש שאין כיוון לשטף, לכן אני שם את זה במרכאות כפולות, שכיוונו אלינו קטן. למה הוא קטן? כי השטח של הלולה מצטמצם. עכשיו, בזה אנחנו גילינו את סיבת היווצרות הזרם המושרה. עכשיו אנחנו יודעים שהזרם המושרה חייב לדכא את סיבת היווצרותו. כיצד הוא מדכא אותו? הוא יוצר שדה מגנטי משלו. אוקיי. הרי אנחנו יודעים שבכל כריכה שבו זורם זרם, במרכזה נוצר שדה מגנטי, ולא רק במרכזה. במרכזה אנחנו יכולים רק לחשב אותו. אבל הוא נמצא בתוך כל שטח הקריכה. אוקיי. ואפילו מחוץ אליה. בכמויות קטנות. לכן, אם יזרום בתוך הלולה הזרם מושרה, אז הוא ייצור שדה מגנטי משלו, שלא קשור לשדה המגנטי החיצוני. אז הזרם המושרה חייב לדכא את סיבת היווצרותו, ולכן הוא יוצר שדה מגנטי משלו. השדה המושרה BI שמתנגד לשינוי השטף. היות והשטף קטן, השדה המושרה BI אמור לתמוך בו או להחזיק אותו, איך להגיד את זה, לתמוך בו, זה עלול להטעות, אמור להיות בכיוונו, ובזאת למנוע את הקטנתו במידת האפשר. אוקיי, אני מקווה שהבנתם אותה. אז זה השדה הקיים, והשדה המושרה יהיה באותו הכיוון. מה זה באותו הכיוון? אז אני חייב לסמן אותו בנקודות. בנקודות כחולות. זה השדה המושרה. אוקיי. והשלב שלוש, כדי שהשדה המושרה יכוון אל מחוץ לדף, הזרם המושרה חייב לזרום. בואו נזכר בכלל הבורג. כדי שהבורג יפתח אלינו, הזרם המושרה חייב לזרום נגד מגמת השעון. אז זה יהיה כיוון הזרם המושרה נגד מגמת השעון, ובכך אנחנו פתרנו את הבעיה הזאת.
עכשיו בבקשה. דברו איתי אם זה היה מובן. רעות ברכה, חן ברכה, אני נשאר רק עם הגרעין הקשה שמסוגלים לעקוב אחריי. אוקיי, טוב, יאללה, next problem. אוקיי, מכניסים מסגרת מוליכה לתוך שדה מגנטי כפי שמוצג באיור. מה כיוון הזרם המושרה שיזרום בתוך המסגרת בעת כניסתה לשדה המגנטי? שוב פעם, זה קביעת הכיוון, צריך לתרגל את זה. אוקיי, עכשיו בואו נחשוב מה קורה פה. אוקיי, אז יש לנו מצב כזה. אחד, מה גורם לנו להיווצרות הזרם המושרה? מה גורם לשינוי השטח? אז יש לכם ככה, כשהמסגרת נמצאת בתוך השדה המגנטי במקצת, אוקיי? אז היא נשטפת על ידי שדה שכיוונו לתוך הדף, זאת אומרת יש לנו שטף שכיוונו לתוך הדף. כאשר המסגרת ממשיכה להיכנס, אוקיי? אז מה קורה? השטח הפעיל שלה, כלומר השטח שתפוס על ידי השדה, גדל. זאת אומרת, השטף המגנטי שחודר דרכה גדל. אז אנחנו נרשום את זה, שהשטף המגנטי שכיוונו שכיוונו אל תוך הדף, דרך אגב, פה נכון, שכיוונו אל תוך הדף, גדל. אוקיי, אז זאת הסיבה להיווצרות הזרם המושרה. עכשיו השלב השני, אנחנו צריכים לקבוע מה כיוון השדה המגנטי של הזרם המושרה. אז השדה המושרה BI, שזה השדה המגנטי של הזרם המושרה, אוקיי? חייב לדכא את שינוי השטף, ולכן הוא יכוון נגדו, כי השטף גדל אז הוא לא צריך לתת לו לגדול, כלומר אל מחוץ לדף, שזה אלינו, ונסמן את זה פה בתרשים. והשלב השלישי, כדי שהשדה המושרה יכוון אלינו, הזרם
на мушре хаяв лейот, אנחנו כבר יודעים, נגד מגמת השעון. ופתרנו את הבעיה. עכשיו next problem. מסגרת מלבנית מוליכה 50 על 80 סנטים ממוקמת בשדה מגנטי כמתואר בתרשים. גודל עוצמת השדה המגנטי משתנה כפונקציה של הזמן בהתאם לתבנית B שווה 4 פלוס 0.1 T בריבוע, כאשר כל היחידות נתונות במערכת היחידות הסטנדרטית SI או MKS. אוקיי. א', קבע את כיוון הזרם שיושרה במסגרת בעקבות שינוי עצמת השדה המגנטי, ב', מצא את הקם המושרה כפונקציה של הזמן וחשב את ערכו ברגע T שווה 3 שניות. זה מה שאנחנו נעשה כעת. אוקיי. נעתיק את התרשים. את התרגיל. נעתיק את התרשים שלו. אוקיי, ופתרון. א', עכשיו כיוון, אנחנו כבר מומחים בזה, אז נעשה את זה בטיק טק. אז אחד, השטף שכיוונו אל תו הדף, מה קורה לו לזזל? בואו נראה. עוצמת השדה המגנטי על פי הפונקציה שנתונה פה B שווה 4 פלוס 0.1 T בריבוע, אין פה, זה לא משתמע על שתי פנים, הפונקציה הזאת עולה עם הזמן. זאת אומרת עוצמת השדה עולה והשטף עולה. גדל. אז השדה המושרה חייב להיות מכוון נגדו, כלומר אלינו. נסרטט אותו. זה יהיה השדה המושרה, ומכאן נובע הזרם המושרה חייב להיות נגד השעון. אם אנחנו רוצים לפתוח את הבור הגלנו, אז צריך לסובב אותו נגד השעון. אז סעיף א', גמרנו איתו. עכשיו סעיף ב'. חוק פרדי אומר לנו ש... הקם המושרה כפוף לתבנית הזאת. עכשיו אמרנו שהמינוס הזה לא אומר לנו דבר, כמו כן מדובר בקם
מסגרת בודדת. זאת אומרת, אין לנו פה סליל, אז אין שווה אחד. ואז אנחנו נחשב גודל הקם. DF לפי DT, ערך מוחלט. עכשיו אנחנו נחשב את השטף המגנטי דרך המסגרת כפונקציה של הזמן. עכשיו יש לנו נוסחה שאומרת שפי שווה b כפול a כפול קוסינוס הזווית בין וקטור עוצמת השדה לנורמל. עכשיו נורמל פה, אם המסגרת עקומה אז הנורמל מכוון החוצה, אם המסגרת ישרה אז הנורמל אנחנו מכוונים אותו איך שבא לנו, או לתוך הדף או אלינו. מכיוון שעוצמת השדה מכוונת אל תוך הדף, אז גם נכוון את הנורמל אל תוך הדף כדי שלא נבלבל לעצמנו את המוח, אוקיי? ואז אם וקטור הנורמל מכוון אל תוך הדף, נקבל שתטא שווה לאפס. אילו היינו מכוונים אותו אלינו, אז מה היה קורה? התטא היה 180. קוסינוס של אפס זה 1, קוסינוס של 180 זה מינוס 1. מתחת לערך המוחלט, בתוך הערך המוחלט, זה לא משנה דבר. פלוס 1 או מינוס 1, לכן אין פה מקום לטעות. איך שבא לכם, או פנימה או החוצה. אוקיי. ואז אנחנו, מה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים שפי שווה b כפול a ותולו. עכשיו אנחנו יכולים להציב. מה זה b? יש לנו תבנית של b, שזה 4 פלוס 0.1 t בריבוע. ומה זה a? a זה שטח המסגרת. אז מה שטח המסגרת? המסגרת היא 50 סנטים על 80 סנטים. אז זה 0.5 מטר כפול 0.8 מטר. אחרי שאנחנו עושים את החשבון, אז אנחנו נקבל בסוף את הפונקציה, שזה שווה 1.6 פלוס 0.04 t בריבוע. קיבלנו את השטף כפונקציה של הזמן. היחידות של השטף נקראות וברים. ובר זה טסלה כפול מטר בריבוע. אוקיי. בחיים לא תראו איפה שזה כתוב, אבל תדעו שכך נקראת היחידה התקנית. עכשיו מה אנחנו נעשה בשלב הבא? שיש לנו את הפונקציה של השטף כתלות בזמן, עכשיו אנחנו נמצא את הנגזרת שלה. הקם המושרה כפונקציה של הזמן. זה שווה לערך מוחלט dF לפי dT. ערך מוחלט של d, עכשיו מה יש לי פה שכחתי, יש לי את זה,
Opa. כפונקציה של הזמן. אוקיי. עכשיו, מה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים הנגזרת של 1.6 זה 0. הנגזרת של האיבר השני זה 0.04 כפול 2t. את הערך המוחלט אנחנו יכולים להוריד, ואז אנחנו מקבלים שפה הקעם המושרה שווה 0.08t בוולטים. קיבלנו את הקעם המושרה כתלות בזמן. ועכשיו, כאשר יש לנו את הקעם המושרה כתלות בזמן, אנחנו יכולים לחשב את הקעם ברגע הנתון, שזה ברגע 93 שניות, אנחנו נקבל שהקעם המושרה כפול 3 זה 0.24 וולט. זהו זה. עכשיו בבקשה, אם יש לכם שאלות, אז יאללה דברו איתי. אוקיי, אין שאלה. עכשיו אני רוצה לתת לכם משהו מעבר לממן, אוקיי? איזה תרגילון על קעם מושרה תנועתי. אני עושה את זה בטיק-טק, כי הזמן שנותר זה לא לפה ולא לפה. רבע שעה, אני מקווה שתוך רבע שעה אני אספיק. אז מהי הנוסחה של הקעם המושרה התנועתי? כאשר B זה עוצמת השדה המגנטי שבו נגרר המוליך הישר, L זה אורך המוליך, V זה מהירות הגרירה, Alpha זה הזווית בין וקטור B לכיוון הגרירה V. עכשיו התרגיל. נו, איפה זה? כן. לא, זה. מוט מוליך שהתנגדותו שני אום נגרר בתוך שדה מגנטי אחיד שעוצמתו 5 טסלה וכיוונו אל תוך הדף על פני מסילת חט מוליכה וחסרת התנגדות שרוחבה 60 סנטים. מהירות גרירת המוט היא 1 מטר לשנייה. א', חשב את ההספק החשמלי וקבע את כיוון הזרם המושרה הזורם במוט. ב', חשב את הספקו של כוח שבו צריך לגרור את המוט כדי שינוע במהירות הנתונה לאורך הזמן. אני צריך עוד להוסיף לכם משהו. אוקיי? זה כלל יד ימין שמאפשר לנו לקבוע את הכיוון של הזרם המושרה בהשראה תנועתית. אוקיי. פה כף יד ימין פותחים כך שקווי השדה המגנטי נכנסים אל תוכו, והאגודל המוסד המוטה מצביע בכיוון הגרירה, ואז האצבעות מצביעים
בכיוון הפוטנציאל החיובי או בכיוון זרימת הזרם המושרה. אז יאללה לעבודה. פתרון, כמה שנספיק נעשה, מקסימום אם לא נספיק אני יסיים את זה בשיעור הבא. זה כבר לא קשור לממן, אז אוקיי. אז יש לנו ככה, סעיף א', אנחנו צריכים חשב את ההספק החשמלי וקבע את כיוון הזרם המושרה. אז נתחיל מכיוון הזרם המושרה. ניקח את כף יד ימין, אופס, ונצמיד אותו. אוקיי. עכשיו קווי השדה חייבים להיכנס לתוך קו היד, ולמזלנו הם נכנסים. עכשיו האגודל מצביע בכיוון הגרירה, ואז הפוטנציאל המוט שהופך להיות מוליך לכל דבר ועניין, יש לו פוטנציאל חיובי למעלה, פוטנציאל שלילי למטה, ובתוך מקור המתח זורם הזרם מפוטנציאל נמוך לגבוה, מחוץ אליו, מגבוה לנמוך. זאת אומרת, כיוון הזרם כבר בידינו, והוא כלפי מעלה. אז אנחנו נכתוב שעל פי כלל כף היד, כף יד, כלל כף יד הימין, כיוון הזרם המושרה הוא כלפי מעלה. אוקיי. ובהתאם הוא חוזר, שזה כמובן בתור המות, כי מחוץ למות הוא מכוון הפוך. מחוץ למות הוא יזרום ככה, ו יזרום כך. עכשיו ההספק החשמלי שמשתחרר בתוך המוט, אוקיי? מוט יש לו התנגדות 2 אום, בעוד שבמסילת חד היא חסרת התנגדות, פה אין התנגדות, אז ההספק משתחרר במוט עצמו בלבד. אז ההספק שווה, אין לנו פה בעצם ההתנגדות החיצונית והפנימית מתרכזת במות, אז אנחנו יכולים במקום V לכתוב כעם מושרה, והכעם המושרה שווה ל-B אל V סינוס אלפא חלקי R, שזה שווה B זה 5 טסלה, אורך המוט זה 60 סנטים, זה 0.1 מטר, מהירות 1 מטר לשנייה, אז הזווית בין
וקטור עוצמת השדה של אותו הדף לבין כיוון הגרירה שהוא ימינה במישור הדף כ-90 וההתנגדות כ-2 אום, ואז אנחנו מקבלים בסופו של דבר ההספק הוא 4.5 ואט. אוקיי. עכשיו אנחנו נחשב את ההיבט, חשב את הספקו של הכוח שבו צריך לגרור את המוט כדי שינוע במהירות קבועה לאורך הזמן. אז למה שהוא לא ינוע לאורך הזמן? למה צריך להפעיל את הכוח? כי אנחנו למדנו ש... השדה המושרה מדכא את סיבת היווצרותו. זאת אומרת, אם אנחנו גוררים את המוט ימינה, אז מיד ייווצר לנו כוח מגנטי שיעכב את הגרירה וכיוונו שמאלה. וכדי שהגרירה תתבצע במהירות קבועה, אנחנו צריכים להפעיל כנגד כוח גורר, כוח חיצוני. והכוח החיצוני, כדי שהגרירה תהיה במהירות קבועה, הכוח החיצוני חייב להיות שווה לכוח המגנטי, והכוח המגנטי אנחנו כבר יודעים שווה A, B, L, סינוס אלפא, כאשר אלפא היא הזווית בין כיוון כיוון הזרם לכיוון של עוצמת השדה. במקרה שלנו אנחנו כבר קבענו שהזרם מכוון לשם, זה כיוון הזרם. כיוון השדה המגנטי אל תוך הדף, אז אנחנו מבינים שהזווית אלפא שווה ל-90 מעלות, ומכאן נובע שכוח חיצוני שווה I ב L. עכשיו אנחנו יודעים ש-I זה כעם מושרה חלקי התנגדות, והקעם המושרה היה BLV חלקי התנגדות, ואז אנחנו נקבל שהכוח החיצוני שווה B בריבוע, L בריבוע וחלקי R. עכשיו הספק הכוח החיצוני. היות ומדובר בתנועה במהירות קבועה והכוח החיצוני הוא גם קבוע, אז זה מכפלה בין הכוח, מכפלת דוט בין וקטור הכוח לוקטור המהירות, שזה גודל הכוח כפול גודל המהירות כפול קוסינוס הזווית ביניהם, והזווית בין הכוח למהירות היא 0 מעלות, ואז אנחנו נקבל שזה כוח חיצוני כפול V, ואז אנחנו נקבל שזה שזה כפול L בריבוע כפול V חלקי R, וכל זה כפול V, שזה V בריבוע, L בריבוע, V בריבוע חלקי R. נותר לנו רק להציב את הערכים. יש לנו פה 5 טסלה. יש לנו פה 0.6 זה אורך המוט. יש לנו מהירות הגרירה זה 1. יש לנו את ההתנגדות שהיא 2 אום. ואז מה הפעלה? אנחנו נקבל בדיוק 4.5 ואט.
מה זה אומר? שאין רוחות חינם. כדי לקבל הספק חשמלי של 4.5 וואט, אנחנו צריכים להשקיע הספק מכני של 4.5 וואט. ולהפך, אם אנחנו רוצים לקבל הספק מכני של 4.5 וואט בתוך המנוע, אז אנחנו צריכים להשקיע הספק חשמלי של 4.5 וואט. זאת אומרת, התהליכים של הפקת הספק חשמלי מתוך הספק מכני, או הפקת הספק מכני מתוך הספק חשמלי, הם תהליכים הפיכים, אבל כמובן בתנאים מציאותיים אנחנו תמיד משפיעים יותר מאשר יותר, אנחנו משקיעים יותר מאשר מקבלים. מה שעלה, יש מצב שנקבל אותו כאן כפונקציה של הזמן, תן לי לחשוב, בוודאי. רק שאתם צריכים פה, כדי לקבל את אותו קם כפונקציה של הזמן, אתם צריכים לסמן את זה ב-x, וה-x שווה v כפול t, ואז אחרי שעושים נגזרת, ה-v ילך, כי יש לכם פה פונקציה ליניארית, ה-t ילך, כי יש לכם פונקציה ליניארית, ואז אתם תקבלו בדיוק אותו דבר. אוקיי. אבל אני אגיד לכם שעדיף כאשר מדובר במות נגרר, עדיף להשתמש בנוסחה שהבאתי לכם, זה הרבה יותר קצר ותכליתי. מה השאלה? יש לקבל אותו קם. עכשיו אני לא הבנתי. השאלה הקודמת. יש מצב שנקבל אותו קם כפונקציה של הזמן בשאלה הקודמת. מה הקשר לשאלה הקודמת? אני עדיין לא תופס. טוב. אז בזה אנחנו, אתם נורא נחמדים, אבל אנחנו חייבים לסיים, כי זמננו נגמר. אוקיי? במפגש הבא, מה שאנחנו נעשה, אנחנו כבר נעסוק בממן 14, שזה גלים זה יחידה 2, ואופטיקה גיאומטרית זה יחידה 3. אז בבקשה תעברו על היחידות האלה לקראת המפגש הבא, ואז המפגש יהיה יעיל ופורה. אני מאחל לכם המשך שבוע נעים, שלום ולהתראות.